אוקיי, אז מה קורה חברים? הנה עוד ולוג מבית ה-20 של יועד הדר. ואם אתם שואלים למה הגדלתי את המסך, שיהיה לי יותר נוח. אני ארגון את המיקרופון. וואי, שנייה, טוב שיהיה. אז כמו שאתם יודעים, 20,000 איש כבר ראו את הסרט סטאר וורס. שנייה, חוזרים. אוקיי, אז השבוע היה גשם, היה מלא רציחות, אז בגלל זה אני שומע כאן אקדח. חדשות מראשות, אני הולך לקבל מיינקראפט ו-GTA למחשב. כן, כן, עכשיו אני מתאבד. אחרי שנתיים. וואי, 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 וואי. מה הלך כאן? כמה זמן עבר? שנתיים. וואי. אוקיי, אז אחרי שנתיים בבית חולים אני חזרתי. אז שנייה. תענו בלייק. תענו בסאב. אוקיי, אז תסמנו בלייק, תשתפו עם החברים, כי אני ערוץ ממש ממש קטן. גם תנו סאב, כמו שאמרתי. אז יאללה חברים, ביי!